עלינו, מה הולך פה? יום אחד כל כך רוצה להיות צדיק, יום אחד היצרה, השם ישמור מה קורה. מה הולך הנשמה שלו? טובה, רעה? אומר האריז"ל, האריז"ל היה גדול המקובלים של כל הדורות האחרונים, היה חי לפני בערך 460 שנה בצפת. אומר האריז"ל, הנשמה של כל יהודי עצמה, שיא הקדושה. הנשמה רוצה רק דבר אחד, להתקרב להשם יתברך הכי חזק. נשמה זה אור אלוקי שבא מהשם יתברך, והאור הזה רק רוצה דבר אחד, איך להתקרב להשם יתברך, זהו. אבל כשהשם יתברך שולח את הנשמה לעולם הזה, שולח את השני מלווים, היצר הטוב והיצר הרע, שני המלווים האלו זה לא הנשמה עצמה, זה רק מלווים רוחניים שמלווים את הנשמה. והמלווים האלו, המלווה הטוב, היצר הטוב עוזר לנשמה להתקרב להשם. המלווה הרע, מה עושה? נשמה הוא מתערב בעניינים. לכל יהודי יש שפע רוחני בשמיים, שבשפע הזה תלוי ההצלחה שלו בעולם הזה ובעולם הבא. כוחות הרע רוצים לגנוב מהשפע הזה. איך הם יכולים לגנוב מהשפע הזה? אם מכשירים אותו בעבירות. כשהיצר הרע בא לפתות את הבן אדם לעבירה, המטרה שלו זה לא לעזור לו, לספק לו הנאות, לא. כל המטרה שלו היא אחת, איך לגנוב לו מהשפע הזה. אבל אם הוא היה בא ואומר לו, אני רוצה לגנוב לך מהשפע, לא היה שומע לו. אז הוא אומר, לא, אני רוצה לספק לך הנאות. אנחנו צריכים לדעת, היצר הרע זה האויב שלנו. ואם הוא מצליח להכשיר את הבן אדם, לוקח אותו בשבי, כמו החטופים. היצר הרע זה לא אני, זה אויב שנלחם בי. כשאדם מבין את זה שהיצר הרע זה לא הוא, זה אויב שמנסה לקחת אותו בשבי, ברגע אחד יכול לעשות את המהפכה הכי גדולה. אז זה אנחנו צריכים לדעת שהנשמה שבתוכנו רוצה רק דבר אחד, להתקרב להשם חזק חזק. וכל הרצונות הלא טובים זה לא אנחנו, זה אויב שמנסה לקחת אותנו בשבי. כשבא לבן אדם רצון טוב, ידע, זה עכשיו הנשמה שלו רוצה להתקרב להשם. כשבא רצון רע, זה האויב, נלחם בו כמו באויב. זה התפקיד שלנו בחיים, לזהות מי מדבר בתוכנו. כשבא כל פעולה שאנחנו רוצים לעשות אותה, לחשוב, מי זה עכשיו רוצה את הפעולה הזאת? הנשמה או האויב? אם זה משהו מקרב אותנו להשם, זה הנשמה. אם זה משהו מרחיק מהשם, זה האויב. ולדעת כמו שלא עושה את השרים, שאדם תמיד צריך לשנה לעצמו, שרק החיבור להשם יתברך זהו הטוב. וכל זולת זה שחשבו לאדם לטוב, הכל שטויות ואבנים. ולכן, כל דבר שאדם יודע שמקרב אותו להשם, ירוץ אחריו בכל כוחו. וכל דבר שמחריק מהשם, יברח ממנו כמו מי יש.